לפתיחה. לפני. יש אותנו? זה לאונג'. עכשיו. בום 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 בום. אנחנו אווירה. אווירה. שלישית. אווירה לייב. היי. תודה לכל הצופים, תודה שחזרתם אלינו. מה הולך? מה הולך? מה הולך? מה הולך? מה הולך? תוכנית מספר 3. רגע, איפה אנחנו? אווירה. תשמעי, תכלס היום, היה לנו קצת קושי. אז אמרנו, איפה נגיע יותר קרוב, יותר פשוט? אז יש לנו איזה לוקיישן סודי פה בכיכר רבין. על איזה גג, לא כיכר רבין בנתניה. לא כיכר רבין בנתניה, לא מגיעים בנתניה. יש לנו פה היום מהדורת סלון מיוחדת, שימו לב, יש פה קריות. כן, אוקיי. אווירה פלייב, והיום אנחנו במהדורה מיוחדת של אווירה פלייב בסלון. בסלון. ובלי קשר, שהולכת להיות ממש תוכנית מיוחדת, מדהימה, אין לנו פה שני אורחים נורא מיוחדים, אבל לפני שאנחנו נציג את האורחים ונמשיך בתוכנית, אני רק מזכירה לכם שאם אתם רוצים להמשיך ולקבל עדכונים על התוכנית שלנו ומתי שאנחנו עולים, אתם יכולים להשאיר בתגובות את הסדרה 5, חמסה, גם אימוג'י של יד, תעשה ככה, כמו... סליחה. היי. וזה יעבוד לכם. טוב, חבר'ה, בקיצור, היום, בגלל שזה מהדורת סלון, ובגלל שיש הרבה דברים שאנחנו חייבים לדבר איתכם עליהם, הבאנו את השתי עסקנים הכי גדולים שאנחנו מכירים. עסקני הרע. הסלרס. אז קבלו, בבקשה, את... מתן שרון, בום בום, ודי-ג'יי מושי. היי, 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 תביא לנו בירה בחינם, מה לא? אני אינדורס על זה. טוב, מי שלא מכיר את די-ג'יי מושיק ומתן שרון, הם שני עסקנים. רק נורא גדולים. די-ג'יי מושיק הוא אחד מהדי-ג'יי מהקולקטיב פיוטר גנג, הוא הדי-ג'יי של קפה שחור חזק, הוא גם המפיק של להקה בשם לץ מרס. הוא איתנו פה היום לדבר על כל מה שקשור להיפ-הופ, הוא ירחל איתנו, הוא יעשן איתנו. זה נכון! איתנו. ספר לנו איפה משיגים דירות בלוס אנג'לס, איך מתערבבים עם צ'ולו, מה עושים בסאוט צנטרל, ואיך מבינים את כל העניין הזה. וגם יש לנו מלא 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 שיט שהולך לקרות בקיץ בקרוב. יש לזה צופים, ולכן נקלל. מה לעשות? הוא נבוך עכשיו, כי הוא יפה. יש לנו פה את מתן שרון. טעם, טעם. שמתן שרון פה, הוא יסביר לנו את כל מה שאנחנו רצינו ולא רצינו לדעת. בכלל, על החיים. על היפ-הופ. לא הצלחנו להבין לבד. על רוחניות. נטייה מינית. נטייה מינית. נטייה מינית. רוחניות מינית. רוחניות מינית. זה היה פה אורגיה עד סוף השידור. שים לב, בוא נירגע. הוא כתב תוכן של היפ-הופ בתרבות נורא נורא גדול, הוא כותב במאקו, הוא כותב בתדר, והיום הוא איתנו פה. אווירה אפ. יאה. אז טוב. טוב, בסדר. אז בוא, יש לנו מלא מלא דברים, והיום זו מהדורה יותר קצרה יחסית, אז כדאי שנתחיל באמת עם הנושא הכי... יש לי מתנה גם, אני לא יכולה שמתנים. לי יש פה תפריט של וויד. איי, איי, איי. תראו, קיבלתי תפריט. כן, יש פה תפריט של קופי שופ, תראה להם את הצד השני. נאי. יש פה תפריט של וויד. אני אקח את זה. אני אקח את זה. ברשותך. המצלמה. אדון מארח. יש לך וויד? יש וויד? בדרך אליך. נייס. צ'אם. אנחנו נשמח פה עם ההפקה, תוכל לסדר לנו איזה שח. Get widery. מספר 3, בבקשה. מספר 3, לא, אני באמת רוצה שתראו. זה באמת תפריט. ואנחנו באמת הולכים פה לקבל עכשיו, אז... אנחנו באמסטרדם בכלל, חברים. אתה שם. לא רואים שאנחנו מזיעים בכיכר רבין, זה אמסטרדם. או יאה. או יאה. או יאה. או יאה. איזה כיף, חברים. טוב. שבוע שעבר היה די-ג'י לוקאץ' וטראפר דוד מעיין. די-ג'י לוקאץ'. את יודעת שדי-ג'י לוקאץ' רשום כדי-ג'י לוקאץ' ביפו, במוטרן, בכנאפה? הראפר דוד מעיין ודי-ג'י בי סלים שהיה איתנו. והיה נורא כיף, אתם יכולים לראות את התוכנית הקודמת בעמוד הפייסבוק של Keep It Live, ששם בעצם גם אנחנו מוצאים את השידור שלנו. זה ברור. ומזכירה לכם, 5 בתגובות, או חמסה בשביל להישאר מוכנים בכל מה שקורה. אז יאללה, בואו נתחיל. די-ג'יי פייפ! פייפ, פייפ. אלופים, בראם! אלוף די-ג'יי פייפ. ביג אפ. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש איזשהו נושא שכל העולם מדבר עליו בשבוע, שבועיים האחרונים.
אני מודה, לקח לי כמה זמן להבין את זה, בשביל זה הבאנו את המומחים. מה לעזאזל נסגר עם דרייק ופושתי? אני שמעתי כל מיני דברים, אני שמעתי משהו שבכלל של... קניה היה קשור לזה, אני לא יודעת, אולי תסביר לנו. מה קורה שם, מתן? נספר את הכל. מההתחלה, תראו. הריב בין פושתי והקרו שלו לדרייק והקרו שלו כבר נמתח יותר מעשור. אנחנו מדברים על אזור 2005-6, כשכל החבר'ה של... הרי פושתי הוא חלק מהקליפס, שהיו יחד עם הנפטונס, והם התחילו איזשהו סכסוך יחד עם קאש מאני, עם בייבי ועם ליל וויין. ובעצם הסכסוך הזה איפשהו נשאר לאש קטנה לאורך המון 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 זמן, עם עקיצות פה ושם על העתקות, על שימוש בגוסט רייטרס, כל הזמן נשאר על אש קטנה, ועד שבאמת בשנים האחרונות פתאום התחילו להתעצבן, כנראה כי דרייק באמת הצליח, נכון. הפך להיות איש חשוב באי-פופ. אף אחד לא ציפה לזה. היו מי שציפו. תשמע, היה לו פוטנציאל תמיד של הראפר המיינסטרים הגדול, והוא באמת הגשים את זה. ופתאום כשהוא באמת בטופ, אז רוצים להוציא יותר את הזבל. אז בעצם הסיבוב האחרון של הביף הזה, שהוא כבר המון המון שנים, התחיל כשפושתי באלבום שהוא הוציא לפני שבועיים, זרק הקיצה לעבר דרייק. הוא העיר לו הערה, נקרא לזה ככה. אמר, אתה לא כותב לבד. בדיוק, בדיוק. הוא אפילו ציין... לא כותב לבד. אפילו ציין את קווינטן, אחד מהכותבים של דרייק, כלומר, he name dropped. זה היה קיצה, זה כולה שורה, אבל דרייק לקח את זה באופן אישי, והחליט להוציא דיס אמיתי על פושתי. דאפי קושי. דאפי קושי. הדאפי פרי סטייל, שהיה די ארש, חייב להודות, היה... תשמע, דרייק... עם כמה שהוא נתפס כסופט יחסית, יש לו את זה. הוא לא פרייר בכלל. הוא לא פרייר בכלל. כשהוא רוצה להיכנס, הוא יודע להיכנס, הוא יודע לעבוד. כפר היהודי, מה נראה לך? צריך גם להתעכם על... לא, כפר היהודי, יהודי טובה גם מזין את הכסף. זה יהודי. נראה. מגן דוד. סלאב. אוקיי, אוקיי. יש לנו פה כתבה שמראה שאנשים באמת מתחילים להתייחס לזה ברצינות, וזה אפילו כתוב בעברית, חברים, כן, כן. יש המון כתבות במדיה המסורתית בזמן האחרון. זהו, מתחילים להתייחס לראפ, וזה מה שסטטיק... חבר'ה, עובדים על זה, עובדים הרבה שנים. מה שסטטיק וטייגה הצטלמו. סטטיק וטייגה, זה היה הרגע. אוי ואבוי, אתמול היה הופעה של שחר סול וצוקוש בבוקס, היה שהם הלכו חברים, ביניהם היה שרק, 9 מילימטר, טדי, סנשיין וורקר אפילו. טופק היה, בלי ברוך גאודל. ואני חושבת שגם אדון סטטיק כזה התחבא בפינה. אתם יכולים להסתכל, להיכנס לאינסטגרם של שחר ולראות כל מיני סטורים שלו ושל סטטיק עושים פריסטייל, משהו מדהים. יש שמועה שהם חברים עכשיו, שסטטיק עוקב אחרי שחר. יש סיכוי שהם ישכבו גם? לא, אני רוצה... אין מצב. אז מחזיקים אצבעות. תשמע, הם יהיו זוג יפה, אין מה להגיד. כן. גם סטטיק כזה, נראה לי, יואב להתחבק בזרועות של שחר. סמיילי מאוהב, אחי. סמיילי מאוהב. וואי, זה יהיה תחליף טוב לבנאל. אם אתם חושבים ששחר סול יכול להחליף את בנאל, אתם יכולים... אם אתם חושבים ששחר סול יכול להחליף את בנאל, סמסו לנו את הספרה. אם אתם חושבים שכל אחד יכול להחליף את בנאל, סטטיק וסול, זה נשמע נהדר. מדהים, מדהים, מדהים. אז את האמת, אני חושבת לפעמים על כל הביפים האלה שהם לא אמיתיים, כאילו... תראי, יש כאלה... כי זה בא תמיד בתזמון שיוצא אלבום, זה בא בתזמון תמיד שיש איזה פרויקט גדול. מה לקדם? מה לקדם? יש כאלה שזה נכון, לדוגמה היה ביף לפני בערך עשור של 50 סנט עם קניה ווסט. כתבה, יש פה ריבים. לא רואים אותי בכלל. חבא, מתחבא. שים 4.90, שים. אני זה עם הכובע. הנה, הצלחתי. יש פה, אני חושב שביפים כאלה בסופו של דבר מקדמים את התרבות. כי הם דורשים מכל אחד להביא את ה-A-game שלו. ולא סתם השירים, הדאפי פריסטייל זה אחד הקטעים הטובים יותר של דרייק הוציא. דאפי. למה? דאפי. דאפי דאק. דאפי זה... דאפי. דאפי זה סלנג באמת. לא, זה דאפי זה גוסט בפטווה. וזה הקטע שהוא אמר לו, אתה קורא לי גוסט, אתה דאפי, זה הגוסט של הגוסט. אבל חייב להגיד, Nice. שבסופו של דבר פושתי ענה לו די מהר וענה לו באכזריות גדולה. בוטום ליין, כאילו פושתי שבר אותו.
באיזשהו מקום, אני לא יודע, אני אישית לא מבין למה דרייק צריך, דרייק כוכב פופ, מה הוא צריך להיכנס למשחקים של ראפ? לא מעניין אותו, אחי. הוא כוכב מה? כוכב פופ. אני חושבת שאפשר לדבר על דרייק שהוא ראפר, שהוא מתחום ההיפופ, בלי קשר לזה דרייק תמיד היה... מה שגל שרון אמר, אז כנראה שהדיס הזה מבוים או משהו, גל שרון אתה צודק, אני חושבת שהדיס מבוים, אין מה לעשות. אני לא מסכים. אתם יודעים משהו? בואו נשאל את הצופים בבית, מה הם חושבים? תגידו מה אתם חושבים. האם הדיס הזה הוא מבוים? תני את הטענה שלך, למה את חושבת שזה ספציפית מבוים? אין, אני פשוט חושבת שכל דיס של אנשים מצליחים, עשירים... דרייק כאילו לפני, אולי באמת כי דרייק לפני אלבום ופושה בדיוק הוציא אלבום. נכון, בשביל לקדם את זה. אז אני אגיד למה לדעתי הוא לא מבוים. אני חושב שהוא לא מבוים כי הם באמת נוגעים פה בנושאים שהם כואבים, ופושה הזכר פה את הבן הלא לגיטימי, הבן שדרייק החביא ואת המחלה מסכנת החיים של פורטי, הוא אמר לו כמה זמן לפורטי נשאר. זה אכזריות שאין בדיס מתוכנן. יש דיסים תוכננים, זה דעתי אמיתי. זה כמו שטופק אמר, one of niggas got single sale, לא שמתי, זה באותה רמה. אז פה זה קרוב. ואגב, אני, אם תשאלו אותי, אני חושב שמאז איתם אפ כל הדיסים חרה, ואף פעם לא יהיה ולא יהיה, כאילו, אין טעם, עדיף תריבו מכות, מה אתם מזיינים את המוח. אני טים ביגי ואני מסכים איתך. אני רק רוצה לציין, באתי היום עם הגרביגי שלי. בם, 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 בם. גרביגי? כבוד לאחד העשיר, וכבוד לאוג'י השני. ליל... ג'סטין. ליל ג'סטין, ליל ביבר. אם אנחנו כבר מדברים על... ליל ג'סט דו את. אם אנחנו כבר מדברים על... והקולצ'ר, והקולצ'ר. עושים פה קולצ'ר. וכמובן הראפר הכי חשוב בשנים האחרונות. אברה מנגיסטו. חולצה של אברה מנגיסטו מזכירה לכם שיום שלישי. חפשו את האלבום שלו? רגע, לא. יום שלישי זה יום המודעות לאברה מנגיסטו, שכבר אלוהים יודע כמה זמן יושב בשבי, זה לא בסדר. נכון. תביא אותו כבר. הרבה חשוב. ואנחנו ממשיכים. מדהים בעיניי הסיפור הזה. זה מדהים בעיניי. קניה ווסט. הפקה הם עונים לי לא, הם רוצים לקחת את זה ממני. זורקים עלייך דברים גם. אוקיי. טוב, רגע, אז בוא רגע נחזור לדרייק ופושתי. אמיתי, לא אמיתי, בסופו של דבר, מי נתן למי בראש? פושה. פושה, אחי. פושה. פושה הוא אמסי, באמת מהרחובות, עם איזושהי אכזריות שאין לדרייק, ועל אף שדרייק טוען שיש לו את הדיס מחסן קריירה, פושה לקח, אין מה לעשות. נתן, ירד נמוך בשביל לעלות גבוה. אני אסביר לך את זה, אני בעד היהודי. אני שמאלני, אוכר ציון, ולכן היהודי הפסיד, כי הוא בבירור חלש. אני מצביע ביבי ואומר ש... אבל זה יהודי אפרו, אתה חייב. יהודי אפרו. דרייק יעשה ביפים עם ג'סטין ביבר, עזוב אותך, נו, זה לא הליגה שלו, זה לא המשחק שלו. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שבאמת שכוכבי פופ נגיד? פחות שומעים עליהם ביפים, חוץ ממשמע הזאת. כי זה לא חלק מהתרבות. הם גם טבעונים. תזכרו שההיפופ... עונה, רציתי להגיע לזה. ההיפופ בסופו של דבר, דיסים זה חלק מהתרבות, חלק מהותי מהתרבות, שהניע מהיום הראשון של ההיפופ, אנשים התחרו אחד בשני כדי להראות, אני יותר טוב, אני חזק יותר, וזה תמיד שיפר את התרבות, זה תמיד יצר מוזיקה יותר טובה. זה חלק חשוב שימשיך לקרות. תשמע, אני חושב שבאופן כללי, לפושה, יש גם... איזשהו... בואו נדבר דוגרי, ביזנס. הוא עשה לעצמו אחלה מוב, כאילו, בזה שעונה לדרייק. גם דרייק אמר את זה. עשה לעצמו אחלה, פאקי. זהו, מישהו שלח למישהו חשבונית על 100,000 דולר, לא? מה קרה שם? אוי, מה זה? סאק! משלוח, רבותיי. סאק! אין כמו לכם בטרפאוס. משיק, לכבוד אליך. שלופנה. אין לכם בטרפאוס. אולי אמא שלי רואה את זה, אבל לא נעים. היי, אמא. היי, מה? אימא מושי. מה קורה, אימא בן זוהר? מזמן לא היינו אצלכם על האש, בבריכה. כל עשיתי עם הבן של הכשורות של קוק ברדיו, והיה ממש כיף. אני לא עשיתי קוק ברדיו. לבד, לא עושה לבד. עכשיו גם המשפחה שלי יושבת, אחיין שלי וזה. לא נעים. סתם. אף אחד שמכיר אותי לא... טוב. אני אין חברים... יאללה, עכשיו בוא נתקדם רגע לנושא שהוא קשור לדבר הזה, לקניה ווסט. מה נסגר כאילו? יצא לו אלבום, לא? אלבום אחד, הוא רוצה לריב מכות, זה סאגה עכשיו, מה הקטע? הוא עושה רצח, הולך... מתן, תסביר לו. אנחנו בעיצומו של הרצף אלבומים של יוני, שבו 5 אלבומים... בהפקתו של קניה יוצאים, בשניים מהם הוא משתתף כראפר. קניה בא לנצח, חביבי. וואי, וואי. קניה בא לנצח. אז רגע, הוא חלק הוא מפיק וחלק הוא זה, מה כבר יצא? יש לנו 5 אלבומים. הראשון, שקשור באמת למה שדיברנו, פושתי. הפיק את האלבום, התארח גם בשיר אחד,
אלבום בן זונה, הפקה משוגעת. נכון, נכון. אלבום שני, ייי, האלבום שלו. יצא, עשה את הרעש שלו כמו שצריך. התגובות ברשת, דרך אגב, מאוד מאוד טובות לאלבום. הרבה איך, בפורום קונקשן העלו... וקניה ווסט. בפורום קונקשן העלו על האלבום, גם עדן דרסון. אופה. יש לו סטטוס על האלבום הזה. רבותיי, בצדק, זה אלבום מעולה, הוא קצר, הוא 7 שירים. כל החמישה אלבומים, כל אחד מהם יוצאים רק 7 שירים. זה בערך 24 דקות לכל אלבום. זה יותר קצר מ-EP. אבל הם טייט. אין לך פילרים, אין לך שטויות, כל שיר שיר. אז יש לנו את פושה, את קניה. האלבום השלישי שיצא בסופש האחרון זה Kids See Ghost. זה השיתוף פעולה בין קניה לבין קיד קאדי. אלבום אחרי... מעניין, זה נשמע מעולה. אני עוד לא יצא לי לשמוע, אני מקווה שיצא לי... אני הכי מחכה לזה שעכשיו, שעומד לצאת. אלבום של נז, שיוצא בהפקה, זה אלבום ראשון מזה 6 שנים של נז, שיוצא בהפקה של קניה ווסט כולה. זה אלבום שקניה הבטיח לאובמה שהוא הולך לעשות. וואי וואי. הוא אמר, אני מבטיח לך שאני הולך להפריק אלבום לנז. גם אובמה עכשיו לא שווה כלום, אז זה לא שהוא מפחד ממנו. מה, לאובמה יש פיצ'ר באלבום הזה, מה זאת אומרת? אובמה עכשיו שום דבר ואף אחד, אני רוצה לראות שקניה עושה משהו עם טראמפ. אובמה עכשיו עושה פאף בבית, מסתכל על התוכנית פה. יש מצב. היי אובמה. Keep it במה. מה דיברו על פסטיבל מטאורי, פיוטר, עם צליסה ושיגולה. עוד מעט, חכה, כפרה. רגע. יש לנו פה את נציג הנרנג'ה, פסטיבל מטאור, שיסביר לנו כל מה שאתם צריכים לדעת על הפסטיבל הזה בהמשך. מיכה, אתם לא רגועים שם בצפון. רגע, עוד שנייה, שוואי, אח שלי. באנו לדעת. טוב, אז העניין הזה עם הגיס הוא פשוט נורא... יש לנו קצת תקלות טכניות, אבל זה לא משנה, כי אנחנו בסלון. אוקיי. יש פה כל מיני אנשים שאומרים שקניה ונאס דינוזאורי. תשמעו, אני אגיד לכם, אני בן 32, ומבחינתי, קניה ווסט הוא יחסית אומן חדש. כאילו, אני רואה אותו כאומן חדש, אבל הילדים, בוא נגיד, מי שעד גיל 24, קיד קאדי וקניה, מבחינתם זה, כאילו, הם בנו הכל. אבל אתה יודע מה, קודם כל, קיד קאדי וקניה הם השפעות מטורפות. 808 הוא כנראה האלבום שכל הצעירים, כל הילדים של הטראפ חולים על קיד קאדי. וקנדריק למר, שהוא כמובן... אני חייב להגיד לך שמי שבדור שלי, נגיד, 26, 25, 24, כאילו, אני מבחינתי כאן רואה זה אלוהים, כאילו. לא פחות, לא יותר. אני מבחינתי הוא המפיק של טלים. לא, וג'ייזי בלופרינט. הוא הביא משהו, כאילו, פתח את ה... הוא כל דבר שהוא עושה פותח את העולם, כאילו, למשהו חדש לחלוטין שלא היה. קניה נמצא בסביבה בערך 18 שנים, מרגע שהוא התחיל כמפיק. זה בערך, האמת שבערך 20 שנה מאז שהוא פרץ פעם ראשונה כמפיק, ב-The Dynasty של ג'ייזי. וכשאתה מסתכל על הקריירה שלו לאורך השנים, 20 שנה זה לא מעט. עד לפני כמה זמן לא היה ראפרים שהגיעו ל-20 שנה של קריירה, הם פרשו אחרי 10-15. אבל אל תשכח שהוא גם... לא מפסיק לשנות, זה היופי. אבל הוא גם... ביגי וטופק, 5 שנים. אבל הוא גם הרבה זמן באמת בתעשייה הזאת של אפק, הוא גם היה כותב, הוא היה מפיק, הוא לא תמיד היה בפרונט. הוא נמצא 20 שנה מאז שהוא פרץ כמפיק, עוד לפני שהוא פרץ כראפר. כראפר רק ב-2003 בערך הוא פרץ, והדרך שהוא עשה, גם כמפיק וגם כראפר, הוא עדיין אחד האמנים הכי משפיעים. על אף שהוא ותיק, ואני חושב יותר מזה שהראפ יתפתח מספיק כדי שיהיה גם את הצעירים ואפשר לאהוב ולהעריך, כולנו יודעים פה, כולנו אוהבים את הטראפ ואת החדש, אבל עדיין להעריך את הוותיקים, את נז ואת קניה, ולקבל מהם בדיוק אותו הדבר שמקבלים מהצעירים מצד אחר. נכון, בדיוק תוכנית שעברה באמת די-ג'יי לוקאץ'. די-ג'יי לוקאץ' מיפו. הראפר לוקאץ', באמת העלינו את השאלה, שאלה שבאה מהבית, מה יותר טוב, ניו סקול או אולד סקול? ופשוט לוקאץ' אמר שמתתה בתחת, זאת התשובה. לוקאץ' של מחשפות. השאלה שלי, אבל תגידו לי, אתם לא חושבים שקניה ווסט הוא אוברייטד, כאילו גגאון וזה... הוא מוכיח כל פעם מחדש שהוא פורץ דרך ומקדים את זמנו. מה אתם חושבים על קניה, באמת? משוגע? איך אני אמרתי קניה, באמת? אני חייב לשאול שאלה, האם הקללה של הקרדשיאן דווקא גם בו הפעם, או שהוא שרד והצליח לנצח שוב? הקללה של הקרדשיאן, סכנת טייגה עכשיו. הוציא שיר אחרי 5 שנים. They sucked the talent from all the people that came going out with. כאילו, הם לוקחות את הכישרון דרך... אבל תראה אותו, הוא מחזיק מעמד. אני חושב שכאילו זה אלבום מדהים, ושקניה ווסט כל דבר שהוא עושה, הדוגמה הכי טובה זה איזס, כי כשאיזס יצא,
ואני אמרתי, דה פאק, זה אלבום מטורף, כאילו. אנשים מסתכלו ואמרו לי, מה אתה אידיוט? מה הוא עשה? אני מת על האלבום הזה. סקיצות. והיום, אין אחד שמדבר ולא אומר, בוא'נה, זה אלבום מדהים. הצלחתי. יבגני חושב שקניה אוברייטד לא מפתיע אף אחד, ואני חושב שמהיום שהוא פרץ אני רואה את יבגני מלכלך על קניה. מה עם רובן המלאך אבל? מה עם רובן המלאך? קניה אוברייטד. חולון אימפריה. ממש לא. לא אוברייטד, הוא מוכיח כל פעם מחדש שהוא מבריק והוא פורץ דרך והוא תמיד מקדים את המשחק. אף אחד לא היה משתמש באוטוטיום כמו שמשתמשים בו היום. בלי קניה ווסט, בלי 808, סורי. מה עם טיפיין? טיפיין לא השתמש. טיפיין לא היה משפיע, טיפיין היה פורץ דרך, אבל לא משפיע. לתקופתו הוא היה... מה עם שר? אבל כל הטראפרים, כל הטראפרים ששומעים, האם הם יגידו אני שמעתי את טיפיין, או יגידו אני שמעתי את 808? כל הרגשות, כל הליל... כן, טוב, הוא לבן. ועושה קאנטרי בסך הכל. זה אסור. קאנטראפ. קאנטראפ, הוא באמת קאנט. הוא קאנטראפ. אבל קאנט חמוד, אין מה להגיד. טוב, חברים, בואו נזכיר לכם שחשוב מאוד שתרשמו לנו בתגובות 5 או 5 או סימן של גרבה, גרבה, כזה. אופה, רגע, יש לנו תגובה מנומקת. דור אריאל. דור אריאל אומר, אני דווקא חושב שהשיגעון וכל התקשורת דווקא גם מבוימת בחלקה ונועדה למשוך יש לטובת קני. פה אני מסכים. הוא ממשיך. פה אני מסכים. הוא ממשיך. והוא לא יכול להיות אוברייטד אחרי כל מה שהוא עשה. אני אוהב אותו. דור אריאל, קלט הבול. אז יש לו תמונת פרופיל בזה, בבוטלג. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רצינו לשאול עוד איזה שהוא משהו את הקהל, שנצביע פה. יש לנו פה איזה סקר שהכנו לכם. מה אתה רוצה לשאול? רצינו לשאול בהתחלה על פושתי או דרייק. איזה שיר הכי טוב. אוקיי. סבבה, אוקיי. אנחנו רוצים, תגידו... Try about killing myself? טוב, משגעים אותנו פה, חבר'ה. צריכים להצביע לזה. אתם רואים, זה מה שקורה שאנחנו מעשנים בשידור, ילדים. לא טוב, טוב. עם האלבום טוב או לא טוב? כך שאלה. אני מצביע... מה אתה אומר על האלבום של קניה ווסט? האם האלבום טוב או אלבום לא טוב? קניה ווסט, טוב או לא טוב? תלחצו על הטוב. טוב, טוב, טוב. על הטוב, על הטוב. אני בעד הטוב. על הטוב, על הטוב. כולנו בטוב, רבותיי. הקהל איתנו, יפה. זה שם, זה הפוך. כן. כן, כן, כן. זה טוב. טוב, מדהים, מדהים. כל העניין הזה, אני עדיין חושבת שכל מה שנעשה בארצות הברית זה... אילומינטי אחד גדול ושקר אחד גדול. זה כל לב העניין. רגע, הנדסת אקלים, יש כזה דבר? כן, כן. האם הנדסת אקלים אתם בעד? זה טוב או לא טוב? האם הנדסת אקלים קיימת? דרכון ביומטרי לפי זיהוי. אובמה רפטיליאן או לא? זה הסקר שצריך להיות, רבותיי. אובמה רפטיליאן או לא? אוקיי, אוקיי. טוב, די, אנחנו לא בגג של לוקאץ', בואו נתרכז, יש פה תוכנית רצינית. אוקיי, אוקיי, תמשיכו להצביע, תמשיכו להגיד חמסה, ועכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא, כי יש לנו יותר מדי שיט לדבר עליו, וחם לי במצח. אתה מזיע כבר? כן, כבר. תגרד בזקן, בשביל כל הצופים בבית. טוב, הגענו באמת לאירועי הקיץ הגדולים שהולכים להיות. ויושבים פה בקבינט הזה, נציגים מכל הפקה... פאנט. אני עצמאי. עדן, עכשיו קצת תקדים קיים שמות, עדן באמת. עידן יאח, זה עידן או עדן? יש לנו כמה... אני לא יודעת מה, אני המורה שלכם, נתרכז רגע. עומרי, שאל מה קורה, על מה התוכנית, מי אתם תציגו. תציגו, רפרזנט. אנחנו בתוכנית אבירב, שאבירב היא בעצם תוכנית שהיא בלייב, על היפו פראפ, הכל מה שקשור לתרבות. אני טל בקרמן. אני גרג וקשה לי. זה מתן שרון, זה די ג'יי מושיק, סתם אספו אותנו מהרחוב, אמרו... אני הומלס. הביאו לנו בירות. רציתי לאכול שווארמה בדאבוש, אבל לא, לא היה, אז אני פה. הייז. טוב, טוב, בוא נדבר על הקיץ, יש מלא שיט בקיץ, מה קורה בקיץ, מה נסגר בקיץ. מי שראה את התוכנית הראשונה שלנו, על מה אנחנו דיברנו שם? על פסטיבל שקה. שקה! שפסטיבל שקה בעצם הולך להופיע שם טייגה ופג'ו, אתם יכולים לראות את ה... יש לנו טייגה ופג'ו, ויש לנו תמיכה מקומית של פלד, סוויסה, פיוטשר גנג, טדי נגוסה, סמיילי, שטפן. פיוטשר גנג זה מה שכתוב לי על כל החולצות, אין לי חולצות אחרות. אוקיי.
רגע, אבל שקה כאן מופיעה שם או לא? שקה כאן מופיעה. מופיעה, מופיעה, כמובן. ברימיקס עם אופרה ניסים, עולה איתה. לא, אבל סתם. לא, תקשיבו. אירוע הראפ היחיד, הגדול פסטיבל הראפ היחידי, בוא נגיד, בישראל בקיץ הקרוב. נכון. הולך להיות שם אחלה של הופעות של טייגה ופג'ו פעם ראשונה בארץ. ועכשיו גם טייגה שוב חזר להיות חם, כי הוא יודע שהוא בא לישראל. והוציא שיר מפחיד עם אופסט. עומרי אדיר. עומרי אדיר. עומרי אדיר. כולם מסכימים. הכנו לכם אפילו פה איזה גלים. הוא שוחק מהמדיחה. עומרי, מרחוק אתה דומה קצת לדי-ג'י חלד, הגרסה הרזה. אז באמת, הקיץ הולך להיות באמת הרבה אירועי אי-פופ ממש מגניבים. זה ממש כיף שככה האי-פופ נורא גועש בעולם, שצליחו להגיע אלינו אמנים שהם גם רלוונטיים מאוד, כמו טייגה ופי ג'ו. באמת טייגה הוציא לאחרונה עם אופסט, נכון? עם אופסט, קליפ מפחיד, יש לו כבר איזה 30 ומשהו מיליון נראה לי. טייסט, מגניב. עבודה, פט ג'ו אגדה. כן. אגדה, פט ג'ו חזר בשנתיים האחרונות. Big Twins, dead in the middle of ליל ליל ליל. מתי? רבותיי, אגדה. אני רוצה שנעצור. קרדג'ינה. אני בתור נראה לי הבן אדם הכי צעיר פה. אני רוצה שאולי תסביר לי קצת על פט ג'ו, כי אני יודעת שהיה לו פעילות נורא גדולה ורחבה בהיפופ, אבל לפני כמה שנים. אז אני האדם, בתור האדם הכי זקן פה, אספר על פט ג'ו. כמעט, כמעט. למה? אני חושב שאני עובר אותך. אתה 86. 85, כבדי. גם אני. פעם, פעם. נמות יותר מהר. מה זה, אחוות הקבר, זקה? אחוות הפט ג'ו. אחוות הזל. פט ג'ו, יש לו היסטוריה, תראו, זה ראפר שהתחיל ברחובות הברונקס יחד עם הקרו של ביג פן, אגדה בפני עצמו, והוא היה ראפר הארדקוריסטי, מעולה, מוערך מאוד. טרור סקואד. טרור סקואד, כל הקרו שלו, ולאורך השנים הוא גם הצליח לפרוץ למיינסטרים ובעצם הפך לראפר מיינסטרימי, מצליח מאוד, עם המון לעתים, לין באק. אני חייבת להגיד, אני בסביבות גיל 11-12, שאתה מתחיל להבין באמת אנגלית ולשמוע אי-פופ או מוזיקה בכללי באנגלית, אז פט ג'ו היה אחד הראשונים ששמעתי, זה גם היה מנוגן במסיבות ילדים, נוער שהייתי יוצאת אליהם. זה היה... נכון, זה היה לעתים ממש גדול, אז משם באמת אני בטוחה שרובכם וכולכם מכירים אותו. את הקול שלו אתם תזהו. אני אקום ואני אפנק אותנו ב... פנקינו, פנקינו. יציבוב. שתנו. בבקשה. קושי רב, תודה רבה. אנחנו נצטרך עוד אחד. אני שירותי בלי, אני מפנקת את האורחים. מי שמאמין לא מפנק. בכל מקרה, אני חושב שכן, פט ג'ו ביג. טייגה ביג מאוד. פט ג'ו, אני אגיד לך... אין סיבה בלי שיר של טייגה. כן, טייגה באמת, כאילו, בוא נגיד, בעשר שנים האחרונות היה לו הרבה מאוד להיטי מסיבות, ופט ג'ו פשוט היה בכל התקופות של ההיפ-הופ, שאתה לא יכול להגיד את זה על הרבה אנשים. פט ג'ו פיסת היסטוריה. פט ג'ו פיסת היסטוריה, אני חייב לפרגן לו את זה. יש כמה דברים מאוד נייס אצלו. אופה, אופה, אופה. וזה מאוד כיף לראות את החיבור הזה גם בין הקו ההיסטורי של פט ג'ו לבין טייגה, שהוא הרבה יותר פרש, הרבה יותר הדבר החדש. כיף לראות פסטיבלים כאלה בארץ. כמה שיותר, יותר טוב. יאמן. נכון? אוקיי, אוקיי. אני חייבת גם להגיד עוד משהו על הפסטיבל הזה, משהו נורא נחמד, שהם באמת השאירו את המחירים נורא בקרקע, שכל אחד יכול לרכוש כרטיס גם לדשא וגם לגולדן, במחירים נורא נמוכים. אצל היחצנים עדיין אפשר להשיג כרטיסים ב-199 שקלים, למרות שהמחיר שלהם כרגע קצת עלה. אתם יכולים לראות, לחפש את היחצנים באינטרנט, כולל הגולדן, הוא גם עדיין יותר זול אצל היחצנים, מוזמנים באמת לחפש אותם. מוזמנים לרשום שקה ולראות את כל הפרטים, אינסטגרם, פייסבוק, תראו את כל העניינים, ובאם! הולך להיות באם! אתם יודעים מה, ואנחנו נגיע לפסטיבל השני שהולך לקרות, שלא ממזמן דווקא הודיעו עליו. מה זה, מה זה, לפני זה יומיים ראיתי את הפייסבוק נשבר. האינטרנט התפוצץ. הפייסבוק נשבר. משהו קרס ברשת. בזמן האחרון. זה נשבר ל-600. הנה, פסטיבל מטאור! מטאור! בם! בם! איפה זה הולך להיות, גרג? וואלה, זה בגן הפקן, זה בצפון, קיבוץ להבות הבשן. לא בגן אירועים באזור השרון. לא בגן אירועים הגרוע הזה בדרך כסרה. לא בגן הפקן בנתניה. בדיוק, לא שם. מחבק את זה. עשית מטאור. מושי, בוא תגיד לנו כמה מילים ככה לפסטיבל המשוגע הזה! מטאור זה פסטיבל מוזיקה הכי גדול שקרה בארץ אי פעם. זהו, כאילו. מי מופיע שם? זה הדבר הכי גדול שקרה בישראל, נקודה. זה קרוס ז'אנר ברמות כאילו הכי גבוהות שלדעתי היו פה. מאינדי, להיפ-הופ, לדברים
פאנק, סול. לפאנק, לסול, לביטים, להכל, כאילו, ברמות כאילו הכי גבוהות, שמות שלא חשבתי בכלל שאי אפשר שאני אראה בחיים של נארץ. יאנגלין. יאנגלין בארץ. מי אוהבת לאנגלין? תגיבו לי עכשיו. ליטל סימס מגיע לארץ. פושתי, פושתי שדיברנו עליו. פושתי שדיברנו עליו. שניצח בבטל בבירור. פושתי, שניצח בבטל בבירור. פליין לוטוס. פליין לוטוס. תורה מסה, דברו על ג'וס וורד, מי זה ג'וס וורד? אני יודע, אני שומע את זה בספוטיפיי, זה בן זונה. גל שרון, תרשום לנו מי זה רגע. לנקק, ככה למטה. גל שרון, אתה בן 16 או 17, איך אתה יודע? גל שרון, אח לגבר. גל שרון הוא נציג הקו בבינלאומים. יש פה נפוטיזם. אני רואה ילדים ש... לא, אין קשר משפחתי. איזה רפרים חדשים יותר אתם שומעים? אני רוצה... בוא נשמע אתכם קודם. אני שומע מה שהילדים שומעים פשוט. שזה מתן שרון לא. אני פדופיל. אני מתוקף... יובל המבולטרה? יובל המבולטרה. אני מתוקף עבודתי, אני נאלץ לשמוע הכל. טרנס גם. גם טרנס. אני נאלץ לשמוע מתוקף עבודתי. נושא רואים. אבל באופן כללי אני חושב שהיום אני אוהב את רוב מה שקורה. אני לא אוהב הרבה דברים... גם שהם קצת יותר מדי מצועצעים, וזהו. אני אוהב לטעון קצת מהכל. יש משהו מאוד כיף להזדהות ולהכיר את מה שצץ, ומבחינתי, אם משתפים בפיד אני שומע את זה, באתי להכיר ולאהוב ולנסות מהכל. בעיניי אין דבר כזה ז'אנר שהוא לא טוב. אז גם החבר'ה הצעירים שעושים משהו טיפה שונה, תמיד אפשר בתוכם למצוא את הדברים הקטנים והמעולים. אני חושבת שגם הרבה פעמים העלינו את זה שטראפ הוא ז'אנר שהוא נורא רחב עכשיו, אפשר לעשות כל מיני דברים, ואם אתם כבר באמת שואלים אותי איזה ראפ אנחנו שומעים לאחרונה, אז אני רוצה להגיד שבזמן האחרון טראפ וראפ מארצות הברית לא כל כך מעניין אותי, ברמה של הפלייליסט שלי השתנה לגמרי. מה עכשיו? יוקיי ראפ! יו! יוקיי ראפ! איזה קישור! איזה קישור! סגווי! תודה, עדן! תודה, עדן! אני רציתי להגיע לזה. אני רוצה להגיד משהו. בזמן האחרון באמת הראפ נורא התחיל לשעמם אותי. יש כל מיני דברים, כל מיני סאונדקלאד ראפרס שלא מצליחים לדגדג אותי ולעניין אותי באמת. אני בזמן האחרון שומעת הרבה יוקיי ראפ, שזה ווסטרן, ג'י הופ, סטף לונדון. אנחנו מיד גם נציג את הדברים. ואני רוצה באמת לשאול אתכם, UK ראפ, האם זה פה בשביל להישאר? האם אמנים כמו סטף לונדון, ג'יי הוס, מי עוד, ווסטרן כמו שאמרתי? אני חושב שאנחנו קצת מקדימים את הדבר הזה, כי רוב העולם לא כל כך מודע לדבר הזה. סליחה, דרייק הביא את וויסקיד, אז בואו אנחנו נסביר את זה. כן, וויסקיד, אבל זה משהו אחר. וויסקיד זה אפרוביט. וויסקיד זה אומן אפריקאי שמגיע מניגריה. יש דוגמה, אוקיי. מה אנחנו מעלים? זה קרפטן קונס? קפטן קונס של... קרפטן קונן! קראפ. קפטן קונן. מוסטש. שומעים אותם תוך כדי? כן. כן? שומעים מה שאני אומר? אז אתה יכול לצעוק. אז אתה יכול לרחל, בוא תספר לנו איך... אני פגשתי את קרפטן קונן, את האמת אישית. אני פשוט חושבת שזה מדהים. הם גם ביוקיי ראפ, הם מערבים דאנסול והם מערבים אפרוביט, כי הם כולם שמה, קיבוץ גלויות. את יודעת שהם חיממו את ההופעה של קריס בראון בישראל. קרפטן קונן. לא יודע אם הם יודעים את זה בכלל. אני אפילו לא ידעתי על זה. הם חיממו אותו, אתה מבין? הם חיממו אותו, אני חיממתי גם עם קפה שחור חזק את ההופעה של קריס בראון בישראל. והם היו איתנו באותו חדר, בבקסטייג'. אחלה חבר'ה. עושים מוזיקה לפנים, ממש. הבעיה היחידה, נראה לי שהם קצת לא אוהבים אותנו, כי כשהם היו פה בארץ, החליטו חבורת ילדים לפרוץ לבקסטייג' לגנוב להם את כל המזומן ואת האוברבורד. וואו. אז זה היה להם חבר שלהם ישראל, חברים, כל הכבוד לכם. כל הכבוד. אני רוצה להגיד משהו. לי אישית, גם ליידי לשור, שהיא עשתה את הקווין ספיץ', וגם סקפטה, שלחו לי לבבות וענו לי ברשתות החברתיות. הם אוהבים אותנו, באמת. זה גם עקו! טוב. תקשיבו. אני חושבת שבאמת היו קראפ... טוב, בקיצור, תקשיבו שבשנתיים האחרונות, כאילו, אני חושב שנהיה איזה קטע באמת בעולם, שיש קצת באמת יותר מדי מאותו דבר, אז באמת אנשים מחפשים קצת דברים חדשים, קצת ג'אנרים חדשים.
היה אפשר באמת לראות את זה בטראפ הספרדי שדיברנו על הפעם שעברה. כל מה שקורה בלטין. כל מה שקורה בלטין טראפ, כל הבית בני. והדברים שכבר קורים, בוא נגיד, אפרוביט כבר קורה בעולם בקטע מטורף. כאילו, וויזקיד, כאילו כבר הוכתם לפני שנתיים על ידי דרייק נראה לי. כן, כן, כן. והוא כבר כאילו מופיע ועושה אצטדיונים בכל ארצות הברית. אני בגיג האחרון, כאילו שניגנתי בברלין. נכון. כשניגנתי בברלין בגיג האחרון, היה פשוט... הגעתי למועדון, זה מועדון מטורף, מיינסטרים, כאילו, והדיג'י לפניי מנגן מלא אפרוביט, ואני כאילו פשוט הפסרות ואמרתי, מה? זה כאילו, זה קורה? בחבר'ה לבנים? באירופה? ואז אמרתי, אוקיי, I got a upgrade my stuff, כאילו, כי זה היה חתיכת עניין, זה מזיז. יש תנועה עולמית כרגע, מבחינה מוזיקלית, של לפנות לראפ מכל הארצות. לא רק זה, גם יש לך ראפ אסיאתי שפתאום צץ, והראפ הדרום אפריקאי שפתאום פורץ, אפשר לראות את ה... איצ'ימה? אנדרוואטה. העולם נהיה יותר אוניברסלי התרבות, וגם ראפרים שנמצאים בטופ, שואבים מכל מיני, מה-UK, דרייק מאוד לקח, עכשיו קנדריק מכל דרום אפריקה, כל האלבום. אייסאפ. אייסאפ, שכל הזמן שואב משם. זה מתערבב, ואנחנו נשמע על יותר ויותר אמנים, גם מ-UK, גם מאפריקה, אבל מכל העולם גם. אבל אני חושבת שאנחנו באמת נשמע על זה קצת יותר מה-UK ראפ, כי ה-UK ראפ הוא באמת גם הגריים, אפשר לשים את זה כמעט באותו משבצת. באמת, יש שם הכל, אתה יכול לשמוע בכל השירים גם אפרוביט, גם דאנסו. יש איזה היסטוריה, יש איזה לא... זה סצנה ארוכת שנים. יש איזה היסטוריה ארוכת שנים, אבל כרגע זה פשוט התפתח בצורה שזה גם הגיע לארצות הברית עכשיו, כמו נגיד שאייסאפ רוקי עשה באלבום שלו, לאחרונה גם שירים סקפטה, שהוציא לאחרונה גם וידאו. זה גם מובי, כאילו, זה הכי... באמת. יש גם הבנה של הראפרים עצמם שהם רוצים להצליח בחול, ולכן צריכים to reach out לסצנה המקומית. ולכמה שיותר סוגים של אנשים, כמה שהראפ היום הוא מיינסטרים, הוא מנסה לגעת בכל הפינות של המיינסטרים. ו-UK ספציפית, בגלל שיש שם הרבה מאוד מאגרים קריביים וניגריים ואפריקאים בכלל, אז נוצר תמיל כזה של פופ משוגע עם וייב אפריקאי, ועדיין שהוא נשמע קצת כמו דאנסול. אין, זה מטורף, כאילו, זה פשוט הפופ הכי טוב בעולם, כאילו, זה... ג'יי האס, וסקפטה אפילו זה משהו קצת אחר. באנגליה יש דיס ביניהם, יש דיס בין ה-UK ראפ לגריים. אבל הנה, בדיוק היה, זה מה שטוב. יש סצנה חיה. עכשיו זה סצנה אחרת. יש עניין. יש לנו עוד איזה קליפ לראות מה-UK ראפ. נראה לי יש לנו שם עוד איזה משהו שהכנו. עכשיו, זה באמת שילוב מטורף. זה יאנג ביין, אבל זה הרימיקס, זה עם בינימן. בם, בם, בם. שתבינו שזה נהיה כל כך ביג שהוא עושה קאבר לקאבר, ואז המקור הגיע לעשות איתו את הקאבר לקאבר. זה כמו שהיה לקרפטן קונן בפריק אוף דה וויק. נכון, בדיוק. או בשאבה. נכון. או בשאבה, בדיוק. קרפטן קונן אחלה גברים, אחי. קרפטן קונן מעולה. מה גנבו להם? נראה לי וויז קליפה עשה איתם גם אפילו איזה טרק באיזשהו שלב. Do it for the gang, זה נקרא. נכון. זה טרק כאילו של וויז עם קרפטן קונן, ולפני זה כבר 3 שנים, אני מדבר. זה קורה, כן, זה קורה. זה לגמרי קורה, זה והכל מה. חוזר, וזה מעגלים, ובאמת שמשהו נהיה גדול בארצות הברית, הוא יוצא לעולם ולהפך. ועכשיו אנחנו נדבר, רגע, רצינו להראות, העלינו לכם את הקליפ השני, זה קרה? כן. קרה, כן. סבבה. קרה? אוקיי. אופה! אז אני רק מזכירה לכם שעד עכשיו, אנחנו פה נמצאים עם די-ג'יי מושיק, ועם שרון. רפריזנט. פעם, ואת? ואני טל וקרבן, ועד עכשיו היה לנו שיחה ממש מרעישה על... קולחת, קולחת. על ה-UK ראפ, לפני זה אנחנו דיברנו על הדיס שהיה בין פושתי לדרייק. אני מזכירה לכם שאם אתם רוצים לקבל ממנו עדכונים ולדעת מתי אנחנו עולים, אתם יכולים לשלוח חמסה, 5 בתגובות, ואתם תקבלו ככה קסם עליכם. והדבר היותר מגניב מזה, אני רק רוצה להזכיר, גרג, שהיינו, עד עכשיו היינו כל שבועיים. 2. כל שבועיים. מה קורה עכשיו? כל שבוע. עכשיו אנחנו נהיה כל שבוע. כל שבוע. כל שבוע בשלישי. אמביציה חברים, אמביציה להתחיל. מזל טוב, מזל טוב. פעם בשבוע קבוע. מסתבר שיש הרבה על מה לדבר ברף, יש המון אנשים ככה... שלישי, אווירת לייב, חמישי אטלנטה. אז אנחנו נהיה כל שלישי. אווירת הקידומים. ג'סטין מאשר, ג'סטין מאשר. ג'סטין מאשר. נשתלם את אווירה פלייב, פעם זה יהיה בסלון, פעם זה לא יהיה בסלון. אני מבטיחה לכם שהולך להיות מעניין. ותשלחו 5 בתגובות, ספרה 5, תמילה. ככה קיבלתי סמים. לקבל עדכונים. ואנחנו נמשיך.
להמשיך. דיפרתי עם סרטן. אני יכולה לצאת להפסקה עכשיו. אוקיי, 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 אוקיי. אנחנו מודים לטל על פועלה ועל חמיסותה. אנחנו מודים ומועדים לשמחה. אוקיי, חברים, תתעלמו מהתקלות, השחרות עולה ויש פה כלב קטן. נכון. הדבר הבא שאנחנו רוצים לדבר עליו, זה משהו ששבר את כל הפייסבוק של כל חובבי הראפ בישראל. בשבוע האחרון. של אח שלנו, תומר גשרמן, ג'יגה ג'וס. במה, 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 רפרזנט. אחד האנשים שהכי טובים לראפ פה בארץ. נכון, נכון. הוא מת על הראפ. הוא צריך להיות מיליונר, אחי. ומתי שאתם לא רואים אותו, כנראה הוא משדר איזושהי תוכנית ראפ. ועובד, עובד לה כמאדרפאקר. נכון, הוא גם, הוא ממש עוזר לקדם את הראפ. אני אישית רואה כמה הוא עובד, כי כל הזמן יש לו הטלטלים גודלים, והוא לא מסתפר, והוא כל הזמן בראפ. נכון. אנחנו אוהבים אותך גרשנמן. משקיע את חייו בזה, זה טוב. אז תקשיבו, עכשיו באמת התחילו לצאת כל מיני סייפרים. אתה רוצה להסביר את זה? יצא עכשיו סייפר, נראה לי לפני איזה יומיים, שלושה, יצא סייפר השני של ג'יגה ג'וס, מתוך איזה סדרה של סייפרים שפשוט לא לקח את כל הראפרים. יש חמישה או שישה, יש הרבה ראפרים בדרך, יש דברים מאוד גדולים. נכון, ומיוחדים. שמחכים לקרות. אני גם באחד, אבל אסור לי לספר. גם באחד, אנחנו... מושיק עושה ראפ. נשיר בשושו, אבל יש עוד ראפרים, אי ראפרים. מושיק הולך לעשות ראפ, אני מבטיחה לכם, תראו. רגע, אז מי היה בסייפר הזה עכשיו? בסייפר האחרון היה לנו את עדי אולמנסקי, את לגסה, את טדי, ואת חסי. איי, איי, איי. ונתנו בראש, הוורס של לגסה עם... פלואו, משוגע, מפחיד. טדי גם נתן בראש, חסי את הבית שלו. אתה יודעת מי הוא מזכיר לי? את סליק ריק, אחי, לגסה. לגמרי. שמע, הוא שרפ לגסה. לגסה. אני רואה בו הבטחה מאוד גדולה. סליק ריק, אתה צודק. נשבע לך. תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם משהו. טדי, אחרי הצילומים של הסייפר של הג'יגה פלוס, הדבר הראשון שהוא אמר לנו, שהוא ראה אותנו, זה, אתם לא מבינים איזה קינג לגסה. אתם חייבים לראות את הסייפר הזה. בואו נראה לכם איזה חלק ממנו. וחכו לבאים, חכו לבאים. עדי אולמנסקי, לגסה, טדי, חסי. מי על הדקס היה פעם? אפשר לעשות את הבצד הזה. זה ביט של גלדי. לא. ואור הקטן נראה לי. ביט של סוויסה. ביט של סוויסה? כן. באמת? איזה סוויסה? אישי סוויסה. ביט מעולה. הראשון היה של גלדי. הראשון היה של גלדי, נכון. יש פה חברים שראו את הספר הראשון? השלישי הולך להיות ביג. מה אתם אומרים? יש! מה זה? וואו! זה מה שקורה כשרואים את הסייפר של הג'יגה ג'וס. רגע, רגע, חברים, שנייה, רצינות, אני מבקשת. אז מי היה בסייפר הראשון? בני אסטרקין, ג'ימבו ג'יי. דורקה. דורקה. שחזר, אלוהים אדירים גם אותו. חזר בשאלה. וסגב. וסגב. שעשה פריסטייל. אני חייבת עכשיו לפתוח פה סכסוך, ואני חושבת ש... חד משמעית, הסייפר השני של ג'יגה ג'וס היה הרבה יותר טוב מהראשון. כן. ואני אוהבת את כולם, אבל... נראה לי עם כל הקושי, אין פה כל כך ויכוח. אבל טדי נגוסה, חברים, בסייפר זה כאילו בשם סייפר. תראו, משחד אותנו. הקסם בסייפר השני היה שזה סייפר צעירים באופן מובהק. כן. וטדי ו... פרגנת לעדי, אה? טדי ולגסה נתנו בראש. וזה באמת הקפיץ את זה טיפה מעל. סליחה, היה בעיה בספר הראשון את סגב. סגב, אני אוהב מאוד את סגב, אני מרגיש שהוא לא נתן את האגייב שלו. אבל היה טיפה ותק יותר. אני מסכים, סגב הוא הפריסטיילר, נראה לי הוא ולוקאץ' הכי טובים בארץ. חד משמעי. היו לו פריסטיילים יותר חזקים, למרות שזה קטע דיסנט לגמרי, זה סבבה, הוא יכול יותר טוב. לסייפר כזה הוא צריך לבוא עם כתוב לדעתי. אני רוצה לדעת מה אתם חושבים בתגובות שלכם. שעה טובה. עכשיו, תגידו לי. מה על הוורס של סגב? אנחנו מי אנחנו, דברו איתנו. מה על הוורס של סגב? קודם כל, מה היה יותר טוב? הסייפר הראשון או השני, ומה הכי טוב? אנחנו אוהבים את כולם. אנחנו באים פה לסכסך, מושיק. אנחנו פה לסכסך? בכל. סליחה. תירגע, מה אם יכול לעשות בלגן? מושיק מאדים פה, מחוסר לחוץ. הסייפרים הבאים יהיו עוד יותר, כל אחד יהיה יותר טוב. כולם אני עובד, לא נעים. גם שמתם לב. גם אנחנו. גם שמתם לב, אז אני בעצם היחיד שלא עובד עם אף אחד. זה בדיוק העניין, זה העמדה עיתונאית. רבותיי, זה העבודה שלי. אתה לא יכול לקטול אותה. אני כותב, בטח שאני כותב. אני תמיד אגיד את דעתי. אני לא מוכן. תראה, כולם חברים שלי, כולם בתוך הדבר הזה. אני מאוד אוהב ברמה האישית את כולם. אבל אנשים יודעים שאם שואלים אותי, שאם מוצאים משהו, אני אגיד את הדעה האישית שלי. אני אגיד את זה בנעימים. גם אם יש לי דברים לא נעימים כל כך להגיד.
אבל אני אגיד את זה, ואני חושב שמישהו צריך להגיד את זה. אני לא הייטר, אבל לא היה קטע שלי, אני פועל מאהבה, אבל צריך גם איזה שירות. לא פעם, אתה שרון. פעם! איי, איי, איי. מייק טראפ, אני הלכתי רבותיי. זה ריגש אותי, אני לא יכול לדבר. זה מייק הכי טוב שהיה ever. בנאל הופמן רשם שסגב לא... סגב היה בראשון. בנאל, סגב היה בראשון. אני אסביר לכם, ג'יגה ג'וס זה תוכנית רדיו בבין תחומי. שחוגגת 8 שנים עכשיו. וואו! הנחייתו של תומר גרשנמן היקר, והוא ימשיך לעשות את הדבר הזה. והוא תורם מזמנו וכישרונו הגדול. לתרבות הזאת, וחשוב שיהיה דברים כאלה. והיה בכיתה עם דן פארבר. היה בכיתה עם דן פארבר, אגדי. אני רוצה להסביר לצופים שלא מכירים. ג'יגה ג'וס זה תוכנית בבין תחומי שמתעסקת בעיקר בהיפופ וראפ, ולכבוד 8 שנים הם הוציאו סייפרים. הסייפר הראשון כבר יצא, היה שם סגב, היה שם ג'ימבו ג'יי וכו' וכו'. דורקה. הסייפר השני יצא לא מזמן, שכלל שם את אדין הגוסה, אדין מהספיר. תראה מה הראשה, פריסטייל של סגב האחלה לגמרי, למרות שהיו לו יותר טובים כמו פריסטייל בג'יגה ג'וס, שגם גרג היה שם. זה נכון? אני עשיתי שם ראפ פעם, זה היה לפני איזה 4-5 שנים, הייתי מסטול מאוד, זה קרה. עכשיו יצא הסייפר השני, אתם מוזמנים לראות אותו, מקודם ראינו אותו, והולכים לצאת עוד סייפרים. ואם כבר אנחנו דיברנו על סגב. אוקיי, חברים, תן לנו, תן לנו. הפוך, הפוך, תהפוך אותו. בם, בם, בם. עכשיו זה גם מגניב. מצלמים אותי, מצלמים אותנו סטילס. אז ככה זה נראה, זה כמו שחבר שלך מצלם אותך בווידאו, אתה לא יודע איזה וידאו, וזה תוכנית בלייב בכלל בפייסבוק. אני חושב שזה מדהים התוכנית הזאת, גם בגלל שפשוט אנחנו יושבים, ואנשים רואים אותנו מתמסטלים תוך כדי. פשוט רואים את הדאון של כל הסיפור פה, יורד ומתחדר עוד ועוד. כן, תמשיך, סליחה. אבא זה תחליף, זה לא באמת. פאדר גוד. יש לו אבא שלי פייסבוק, די. טוב, חברים, חברים, ריכוז. אגב, וויד, סגב. איך הוא קשור לנושא? יש לו אישור, ככה הוא קשור. נכון, באמת יש לו אישור. לא, הוא מעודד אישון. משטרת ישראל. מעודד אישור. השיר החדש לו מעולה. הנה, אני יכול להגיד. אני יכול להגיד. איזה קישור, איינלדין. שהפריסטייל הזה לא היה משהו, אבל השיר החדש מעולה. וגם הקליפ. קליפ מפחיד, נראה לי זה הקליפ הכי טוב של סגב. ב-4K. כן, וואו. נראה לי זה הראשון שעשה את זה. אולי גם נצ'י בפאנצ'י. יכול להיות. גם קליפ יפהפה. כן. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז רגע, רגע, רגע. זאת פינת ישראלי חדש. ישראלי חדש. ישראלי חדש. רגע, אתה רוצה את ה... איפה הבנר, ישראלי חדש? אני עוד לא עשיתי. או, הנה, פינת. אני כל כך הולך לקטוע אצבע. ישראלי חדש. אוקיי, אוקיי. לפני שנראה לכם את הקליפ של סגב, כי באמת זה משוגע, יצא שיר חדש, השבוע לפני זה כמה ימים, של חבר'ה שהם, בוא נגיד, אנחנו מתים עליהם, שרק, שהוא אח יקר, והוא זמר גדול, ותותח, ובחור שרוקד מצחיק, עם ילדים. אתם תראו את זה בפייסבוק שלו. אוי, זה מדהים, ראיתי את זה. ראית את זה? נהדר, נהדר. גאון. אחלה גבר, אחלה ראפר. הוא עושה מעלות לילדים, בר מצוות, בת מצוות. ריקודי עם. לא באמת. זה שיר מחפש אותי שנים. הוא הוציא שיר, כן, עם 9 מילימטר מאפוקליפסה, כי אפוקליפסה עכשיו היה שם איזה שינוי, כל אחד בכיוון שלו. ואי דובי וצוקי, נראה לי זה כבר איזה... שרק ו... שאט-אוט, שאט-אוט גדול, אידו בי וצוקי. מפתיעים אותי מאוד לאחרונה לטובה. כמה צפיות יש לזה כבר? זה איזה שבוע, זה 200,000 צפיות נראה לי, משהו כזה. מדהים, מדהים, מדהים. מתי זה מגיע לרדיו? תקשיבו, כיף לראות את הראפ מתפרס לכיוונים כאלה. פתאום על דאבסטפ מיינסטרימי מוזר. דאבסטפ נגיעות טראנס כזה, מגניב לגמרי. כיף לאללה. אני בכלל יכול להדליף שהרבה ראפ בקרוב הולך כאילו להישמע, לא יודע אם ככה. באמת עידו בי וצוקי כאילו מפיקים מדהימים, אבל הרבה ראפ הולך לכיוון הזה. זאת אומרת של שירים... הנה, יצא השבוע גם, סתם... ופופ, וכאילו כל מה שקורה עם סטטיק ובינאים בכלל הפך את זה כאילו לחלוטין. הכל נהיה מישמש אחד גדול. אפילו אני הולך לעשות פופ כאילו עכשיו. כן, טוב מאוד. אתה כבר עושה פופ. כל בלגן. אני כבר עושה פופ כאילו. רגע, מושיק, יושב פה מושיק שהוא גם די-ג'יי על. וכשהיה חלק פעיל בכל אירוע האחרון ואתה גם מפיק להקה. אני חלק מלהקה שנקראת Let's Mars, שזו להקה שהיא פופ אלקטרוני. אני קורא לזה פופ אלקטרוני עם שאיפות. שאיפות של מה? שאיפות, של הרבה דברים.
אני הייתי בכמה הופעות שהם הופיעו, וזה היה פשוט מדהים. היה יאללה מדהים. הבחורה הזאת שרה, אני לא יודעת מה שמה, אבל היא שרה מאמן. זה טליה, טליה. הפרויקט נמצאים טליה לונדונר, אורן עמנואל. שאורן עמנואל היה חלק מהרכב של דן פארבה בזמנו, שנקרא דנגו. זה הרכב טראפ, ובזמנו גם בהרכב EDM מאוד מפורסם שקרא Let's Be Friends. ואנוכי, ואנחנו עושים פופ אלקטרוני מאוד מגניב, עם שילובים של הרבה דברים, היפופ, דאנסול, חרבות מפלסטיק. מושיק נוסע לאמריקה עם הדבר הזה. מלא מושיק נוסע. אוקיי, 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 יש לנו עכשיו עוד כמה דברים חדשים. רגע, לפני הקליפ הבא רציתי רק לדבר בדיוק על השילובים האלה שאמרתי עם הדאפסטפ וכל הזה. השבוע גם יצא שיר של סטפן. נכון. עם, מי זה היה המפיק הזה? איזה מפיק פופ כאילו, וזה ממש טראפ. סטפן וסקאזי. שמעתם את זה? לא שמעתי. זה טראפ פיצוצים ובסוף זה נהיה טראנס, כאילו. דבר כזה עוד לא שמעתי. יש לנו פה בבקרה מישהו שיכול לחפש לנו את זה? בקרה. כנראה, רק את האימג. עד שנמצא את זה. עד שנמצא את זה, חברים, KGC, אתם מכירים? יואו, KGC, בוא. KGC, חברים בבית, KGC אתם מכירים? הם הוציאו ממש... אם אתם בפנימייה, אתם מכירים. KGC הוציאו שיר חדש לפני איזה 3 ימים, עם צמד חדש גם מהקהילה האתיופית, שנטי וטזרה, גם שני חבר'ה שעושים ראפ חיובי, מוזיקה ממש שמחה. נראה לי יש להם איזה מקום עשירי בסרטונים החמים, כאילו, ב... סעדות ל-KGC. קליפ בנזונה. שזה הגיע לרדיו גם. והכל נראה טוב, יענו, הכל נראה טייט. כל הכבוד. נראה את קליפ ממש טוב. עובדים כבר הרבה שנים, נותנים בראש. אנחנו נשמע בגלל מרק צוקרברג, אבל זה נראה קליפ לפנים. הם בונים קהל, זה באמת עושים עבודה מרשימה. הקליפ מפחיד. כן, רמה גבוהה, באמת. איזה כיף לראות את דברים קופצים רמה בתקופה האחרונה. וגם כולם עושים בעצמם קליפים ובעצמם הפקות, ויש לחברה האתיופים, מלא חבר'ה שעושים להם, יש לחברה הרוסים, ובכלל מיליון אנשים. זין על חברות הפקות, זין על לייבלים. רבותיי, זה ראפ, כל אחד עושה. כל אחד עושה. זין על הדבר הזה בכלל. זין עלינו. אני הולך הביתה. בכלל, יש חברת הפקות ואני מנהלת אמנים, אז... עזבו חברת הפקות, רק הפקושי. הפקושי. הפקושים. אז מה אומרים, יש לנו את הזה או שנחתוך כבר לדבר הבא? הופה. אין לי כבר סוחת מעל, אמרה את היופי, מפרגנת ל-KGC, עדן. רפרזנט. בצדק, בצדק. עדן שביקרה עכשיו באתיופיה עם די-ג'יי מש ווולטר. דיברנו על זה תוכנית שעברה. תוכנית שעברה באמת הצגנו את כל... אין מה להגיד, חייבים פרגן לה. ובצדק. גם בתוכנית הראשונה וגם בתוכנית השנייה אנחנו באמת דיברנו הרבה על עדן ופרגנו לה, אתם יכולים לראות. היא באמת שם ודבר בהיפ-הופ הישראלי. כל הכבוד לחדן, כל הכבוד לכל האנשים שמאחוריה. שתמשיך לעבוד חכם והיא תגיע הכי רחוק שיש. נכון, הרצתי אותה מהשנייה הראשונה ש... מהביט עם לורן היל. ועדן, הגיע הזמן שתבואי אלינו. כיף פה. צחוקים פה, אווירה. נעשה פחות שחטות, אין שחטות. אין מדהים גם, אבל יהיה בירה, זה בסדר. לדעתי, אנחנו ניפגש עוד עם החבר'ה של השיגולה פה. אוקיי, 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 רגע, צועקים עליי פה, יש לנו את הקליפ של סגב, עכשיו בוא נראה מה מדובר, יש שמות על מדבר. מתחיל במדבר. מתחיל במדבר. ועובר לעולם הבא. סגב שצילם את הקליפ שלו ב-4K, אתם יכולים... זה קליפ שעשה בן סלמה, בחור שעובד עם סגב, שהוא בכלל לא קשור להיפופ, כן. זה אחד מהפרויקטים הראשונים שלו, אתם יכולים לראות איזה דבר. תקשיב, לסגב יש פלייבר משלו, באמת סגנון שרק הוא לוקח, והוא עושה אותו טוב. זה תמיד כיף לראות אותו. הוא עושה את הדבר שלו כבר באמת הרבה שנים, עוד כשהוא קוראים לו... בכינויים אחרים, 4 ו-20, ומכל כיוון הוא ממשיך לעבוד, זה כל כך כיף לראות אותו עובד. אני זוכר שהוא התחיל לעשות ראפ, שישבנו כאילו... ישב, הוא היה בקרו עם אורטגה וחבר'ה כאלה. כן. היה עושה פריסטלים פשוט, משם הוא בא. אני זוכר את ההתחלה של סגב. שבי בסוסגב. זה היה סוף כבר, זה היה מגיע. וצריך לציין גם את אבירי השולחן העגול, חבר'ה של סגב גם. נכון. מי נמצא באבירי השולחן העגול? שגם מוצאים סוואנסון ואייטולה. סוואנסון האדמור. הוציאו 2 סינגלים בשיגולה עכשיו, ועומדים להוציא אלבום המשך לאלבום הראשון שלהם, צלילה ניצחון. קלאסיקה. קלאסיקה אמיתית. מה זה, 11 שנים כבר. צפה מאוד לשמוע מה קורה שם. יאללה, אני מקווה שהם הציעו את זה, ואנחנו נוכל לבטא את הדבר הזה. ביגה פיידולה.
בלי קשר, אם אנחנו כבר ככה מדברים, אני סתם רוצה לתת בריף קצר על הופעות שהולכות לקרות החודש. יש מלא שיט, מלא שיט. מחר ביום רביעי טדי נגוסה ביחד עם זולות, שזה ענן, הולכים להופיע בלוד, הכניסה חינם, זה אירוע כללי. פסטיבל בלוד לנוער, משהו ביג. ב-14 לשישי שחק במופע השקה בלוונטין, אתם מוזמנים להגיע. גבר, הרבה שנים מופיע עבודה טובה. ביג שחק, הוציא אלבום עכשיו. אחלה אלבום. ימן. כבוד לשחק. יש אירוע של היפו באוזנבר, אני יודעת של יד מאיר ושון חי קספי הולכים להופיע שם. ביג הפליות. הלאה, ב-16 לשישי שני אירועים, אחד בחיפה בצפון, שזה חולון אימפריום, פותחים את הטור שלהם בסינקופה בחיפה. חולון זה אטלנטה. באותו יום גם יש את השיגולה כמובן. שיגולה בתדר, עם חבירי השולחן העגול. משפחה, רפריזנט. וכל הקרו. מוזמנים, תבואו. ביג אפ וולטר. וב-21 לשישי נווה מופיע במועדון האזור. ובאותו יום גם חפש שחור חזק מופיעים בסקולה. במופע להקה. תבואו, אני גם שם. מופע ראשון אחרי החזרה מארצות הברית. בום. באמת, אני רוצה לראות, שם תדש מלא, אם אני שכחתי משהו, אתם מוזמנים לרשום לנו בתגובות על האירועים שלכם, יש משהו ששכחתי שאתם רוצים לפרסם, כולל דרך אגב, אם אתם רוצים לפרסם סינגלים שלכם, קליפים חדשים שלכם כיוצרים, אתם מוזמנים ככה להדביק לנו את זה בתגובות. ואל תשכחו לרשום 5, 5 לקבל תגובות, להירשם לעדכונים. תעשו ככה, תעשו אצבעות אוויר, אצבעות אוויר. 5. ג'אז. ראפ. רב ג'אז. אז חברים, הולכים לקרות מלא דברים, מלא הופעות, תהיו איתנו, תהיו מעודכנים. אנחנו באמת, זה כיף, זה כיף, הכל קורה כאילו, ואנחנו מספיקים ב... רפ, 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 מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? רפ, רפ. טוב, ב-100%, איך זה יכול להיות בעצם? יש פה זיוף. אני אגיד לכם מה, אתם באמת חושבים שקניה... די, הוא לא כזה. הוא נתן את העבודה, הוא הוציא קלאסיקות. My Dark Twisted Fantasy, 808, אלבומים מדברים בשם עצמם. איזס אלבום מעולה. איזס באמת מעולה. אני לא מכיר אלבום שכנראה שאני לא יודע, סורי. אני לא סובל את הבן אדם, אבל אני לא יכול שלא לאהוב אותו. הם לא יודעים. הם לא יודעים מה מחכה להם עכשיו. טוב, חברים, היינו יותר מדי רציניים. היינו יותר מדי שמחים. היינו יותר מדי לא רציניים, צחקנו. עכשיו אני רוצה שתשאו שנייה. הגיע זמן קצת לרצינות. אוקיי. חברים, באמת, יש דברים שהם כואבים בעולם הזה. לא כל העולם הזה זה חיוכים, ראפ ומולי, כאילו. בלי קשר לאברה מנגיסטו בכלל. לא קשור בשום דרך, קפץ מהגדר ולא החזירו לנו אותו. ועכשיו אנחנו באמת, עם כל התוגה והצער הזה, אנחנו... נראה לכם את הפינה... אוהבים אותך גם אירמי. אוהבים אותך אירמי. רגע אירמי, שנייה. יש פה רגע של קושי. רגע של קושי, בבקשה. רגע של קושי, כן, בבקשה. אני חושבת שאתם יכולים פשוט להציג לנו את זה במקום שנדבר, שנראה את ה... אני עצוב? מה זה? מה הם קופצים שם? מה קרה? הופ, הופ, מה זה? קשה לי תמיד. סנאפל! רגע, מה זה מועדון האטלנטה? זה מועדון האטלנטה, כל יום 50 מתים שם, והבן אדם הזה שראיתם אותו רק דומה לפלד. זה אפל, פיוטר גיין. הפיוטר, פיוטר פמלי. והוא קשה לו תמיד, ופשוט הוא רוקד, ואנשים קופצים מצחיק, וזהו. אנחנו מקווים שאהבתם. שוב מאוד. איזה איש נפלא. גרג, היה לנו תוכנית היום, אלוהים ישמור. בוא נע, מה קורה פה? טסנו פה כאילו היום, מה זה? עברה כבר שעה? עוד פעם שעה? אמרנו שנעשה את זה יותר קצר. טוב, חבר'ה, באמת, מלא ראפ, מלא צחוקים. אנחנו באמת מודים לכם על ההשתתפות והצפייה והקושי פה באווירה פלייב, גרסת הסלון. צ'או, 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 צ'או. תגיד להם שאנחנו גם חוזרים שבוע הבא. שבוע הבא אנחנו חוזרים. יום שלישי. אפשר כבר להגיד מה יש לנו שבוע הבא? לא. לא. לא, אבל זה מגניב. יהיה ראפ. יהיה אווירה. יש שמועות. יש שמועות על שיגולה. על שיגולה.
שיגולייב. אם כהן ומושון אומרים לכם משהו, אז אתם מוזמנים פשוט לרשום חמש, חמסה, כל מה שמתקשר לזה בתגובות, ולקבל עדכון, מתי שנה לפעם הבאה. רמז זה קשור לסגי הפטרון. כל הקליפים החדשים ששמתם בתגובות. חברים, כל הקליפים החדשים ששמתם, תשימו בתגובות, אם לא שמתם, אם כבר שמתם, זה נשאר אצלנו בתגובות. אנחנו שמנו את הכל בתגובות. פשוט תשימו הכל בתגובות. אני אעזור לגרק. כל מה שהצגנו בתוכנית, תקשיבו בקטע רצינות, כל מה שהצגנו בתוכנית הולך להיות בתגובות אצלנו, קליפים, לינקים לאירועים, וכמובן תודה רבה לדי-ג'יי מושיק ולמטה. תודה לכם, תודה שהזמנתם. היה מדהים, באמת, אני חושבת שאפשר להשאיר מישהו איתנו לתמיד. אפשר לקשור פה מישהו לשפה, הוא גם ככה יוריד מאיתנו את הקושי, הוא מדבר יותר לעניין, אנחנו כבר, כמו שאתם רואים אחרי שעה, לא איתכם. כן. זהו חברים, היה בן זונה, תודה ל-Keep It Live. תודה רבה, חבר'ה. אדם פולקמן, אופר רבין, אחים שלנו. תודה לטל בקרמן, שוב לא הרגנו אחד את השני. יש, יש. נתראה ביום שלישי הבא. פרימדיטייד מרדר. תגידו לו שיראה את הכל בביו. אדם אבן חביב, עכשיו תראה את הכל בביו. אל תשכחו שאחרי שאנחנו מסיימים את הלייב, עדיין השידור נשאר ואתם יכולים לראות, לשתף, לצחוק עלינו. היום אין לנו כרטיסים לחלק, אבל יש אותנו ואת מתן שרון ואת די-ג'יי מושיק, זה הכי חשוב. לילה טוב. ביי. בום, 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 בום.